בקרת לוח לגרמניה ולוח להולנד. אנחנו אחרי המרכזים בנבחרת שלנו. כך היה וכך יהיה. בעצם אחרי המשחק, הסתיימת החזרה הגנרלית לפני רגע האמת. אתה חושב שהשחקנים, שוחחתי איתם, אתה חושב שהם באמת מבינים שזה מגיע אותו? הם בהחלט מבינים, כי הם לא מבינים, לא מצליחים לעלות ולהשתפר ממשחק למשחק. אנחנו ככל שם מתקרבים ליורו, ככה הרמה אצלנו עולה. ואמרתי, כרגע בשלב הזה חשובה יותר היכולת ההתמודדות שלנו מול הקבוצות הגדולות האלה והמעצמות כדורגל האלה. והתוצאות יבואו בהמשך. אתה מאמין שזה אפשרי מחר לצאת מניצחון מהמשחק הזה? אם אני אראה לי עוד פעם, הפערים בין נבחרת גרמניה לנבחרת ישראל, זה בדיוק כמו הפערים בין הבונדסליגה לליגת העל. אנחנו קודם כל נעשה הכל כדי לצמצם את הפערים האלה במקסימום שלנו, ומה שיהיה. אני חושב שהתכוננו באמת לשני משחקים ברמה מאוד גבוהה. התכוננו להולנד, באמת. קבוצה מצוינת, אני לא עושה איתו המשחק הזה, אבל מלמעלה פשוט רואה שהם נבחרת ברמה מאוד גבוהה. אני חושב שאנחנו שחקנים מודעים שככה יהיה ביורו, משחק, שלושה ימים אחרי משחק, ואנחנו צריכים להביא את אותה רמת מחויבות שהייתה במשחק הראשון, ואת אותה רמת חישוב והקרבה. בסך הכל אני חושב שהיה מחנה מצוין, למדנו הרבה דברים. עוד פעם התקדמנו ממחנה למחנה, ונקווה להראות את התוצאות מחר נגד גרמניה. קודם כל היורו זה קפיצת מדרגה עבור כל שחקן אישי, אבל אני חושב שאנחנו כנבחרת, אם לא נבוא כולנו מחויבים וכולנו רוצים, אז אף שחקן לא יתבלט באופן אישי, ואני חושב שאצלנו אין שחקן שהוא מעל כולם. מה שמייחד אותנו זה שאנחנו נבחרת ואנחנו קבוצה, ואני חושב שאם אנחנו נשחק כמו ששחקנו נגד הולנד, כאילו קבוצה, אז כל אחד יתבלט באופן אישי.